הרבי מלובביץ' אומר ששם הפרשה מייצג את מהות הפרשה. בפרשת לך לך קל מאוד להרגיש את זה. לך לך כמובן זה לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך, זאת אומרת תעלה לארץ ישראל. אבל זה גם לך לך, לך, תתקדם, אל תישאר תקוע במקום. וזה כל המהות של פרשה זו. אברהם יוצא מאור כסדים, יוצא מחרן, מגיע לארץ ישראל. אבל ממשיך ללכת למצרים ולעשות מלחמות עד שבפרשת וירא יגיע לאיזשהו פסגה גדולה. אז אנחנו צריכים ללמוד מאברהם אבינו, להיות אנשים מהלכים ואנשים עומדים, אנשים שתמיד, תמיד, תמיד מתקדמים בכל התחומים. שבת שלום לכולם.